סוכנים סמים נגד סוחרי סמים גדולים. בלילה היה תוארתי בכל העולה שאני בכפר ערבי ננחם עם ערבי וערבי. הם קמים ואני נופל, הם נופלים ואני נופל. בסוף נפלו שניהם על הרצפה ונרדמתי והתעוררתי בחדר שינה שלי כשאישה זקנה עטופה שלי שכינה אומרת לי פה. אמרתי לה, מי את? מוות? אמרתי מוות, שמע ישראל. אמרה לי בוא. אמרתי לה, אתה מוות. אומרת לי, לקחה אותי עם היד שלה ואנחנו טסים למעלה. טסים, אני רואה את תל אביב, ממש תל אביב, בניין דיזנגוף סנטר. עולה אז לא ידעתי מי זה רשב"י. השלחתי לתוך מערה, מזרון אחד יושב איש רשב"י, מזרון שני שלי. אני מתיישב ואנחנו מדברים שעות, ימים, לילות. ראיתי את רשב"י עצוב מאוד. שאלתי אותו, רבנו, מה? אמר לי, עם ישראל לא הולך בדרך הנכונה. אמרתי לו, מה הדרך הנכונה? הוא אומר לי, אני השארתי לכם ירושה, ירושה של ממון וזהב וכסף, ואתם לא משתמשים בה. ספר הזה. אחרי הדיבור נכנסה שמחה ללב, שמחה. פתאום הגיע איזה אברך צעיר, אומר לי, הגיע הזמן ללכת. אז רבי שמעון בר יוחאי אומר לי, לך תגיד שלום לסבא. אני הולך, אני רואה את סבא יצחק שלי יוצא מהיכלה גדולה, בלי גוף, רק עם ראש. סבא, אומר לי יוחנן. נשק אותי, בירך אותי. אמר לה, אברך, קח אותו למזנון, תן לו שתי חתיכות. אמר לו, רבנו, הוא לא יוכל לאכול חתיכה אחת, איך שתי חתיכות? אמר לו, תיתן לו. נכנסתי לפה, הפה התמלא, התמלא, ואני אוכל, ולועס את הזוהר, וכל הזוהר נכנס לגוף שלי, ואני מבין את כל הזוהר. שכחתי להגיד שיום קודם קראתי זוהר, ולא הבנתי אף מילה. לא הבנתי אף כך. קראתי, הזוהר נכנס לתוכי. אחרי כמה זמן, האברך הפך להיות גדול. אמר לי, הגיע הזמן ללכת. לקח אותי לסלע. על הסלע היום כתוב מלא אותיות. לקח לי מטה. הלחץ על האותיות א', י', כ', ה'.
אדם הקן, נפתח הסלע. קמתי, הלכתי למקווה, פעם ראשונה בחיים. טבלתי במקווה, התבלתי בנץ. פתחתי אליהו, כאילו אני קורא עברית, לשון הקודש, הכל ברור. לא רק הכל ברור, מלפנים לפנים. למחרת, אחרי תפילת הנץ, אני קורא חוק בישראל, הכל ברור. קראתי זוהר, כמו עברית. מאותו יום, ידעתי את הזוהר בעל פה, הכל. הכל התלבש בתוך המוחים, העולמות העליונים, עולמות העליונים. הכל בלי לדעת. אז התחלתי לפעול במתכונת חיים על פי הזוהר. התחלתי לעבוד על הזוהר. המעבר בין הלילה לבין היום הוא פתאומי כל כך שאתה לא מרגיש הבדל כמעט. זהו הגאולה שאנחנו נמצאים. אני מקבל כבוד הרב בברכת שלום עליכם. שלום עליכם, שלום למאזינים. אדם קורא את הזוהר, הנפש שהייתה אצל רבי שמעון בר יוחאי במערה, מקבלת את הקודים האלה ומשתכחת. ואז, כל שגברתי את הזוהר, כך חייתי אותו. ככל שהזוהר עלה, אני גופנית ירדתי. בערב ראש השנה, נסעתי עם המשפחה. במשפחה להתארח אצל אחותי, נסעתי, איבדתי את הזיכרון, לא ידעתי לאן נוסע, לא ידעתי איך קוראים לי, לא ידעתי כלום. אם אתה נוסע, אני נוהג ואני לא יודע לאן אני נוהג. ואז נעצרתי בצד הדרך, פחדתי על הילדים. האוטו נעצר. ‫הוא לא נתן בו בשם חיים. ‫נתנו מהאוטו חיים כולם, ‫והגיעו לשם נהדות משטרה ואמבולנס. ‫אני עליתי על אמבולנס ‫שלפותי ‫בחולים תל השומר. ותראה לילדים שלי ילכו למקום אחר, אני לא יודע לאן. הגעתי שם, תל השומר, מיד שמו לי אינפוזיות, זריקות, כל מיני מקומות. הכניסו אותי לפול נמרד. ופול נמרד. נכנסתי בין שתי מנהרות. שתי המנהרות האלה היו קשורות לא בזמן. במנהרה אחת היו שבעה זקנים, חייכנים, צוחקים, כאילו נהנים מהחיים. גם במנהרה השנייה היו שבעה זקנים, אבל לא באותה מידה. שאלתי את השבעה הזקנים, מה אני צריך לעשות? אז אמרו לי להמשיך תפקיד שלך. כל העניין שאתה נמצא כבר בתוך הגאולה ואתה לא יודע את זה. אמרתי להם, מה התפקיד שלי? אמרו לי, התפקיד שלך להמשיך להפיץ את הזוהר. לא לך להפסיד לרגע, להפיץ את הזוהר.
צריך להפסיק. לא צריך להפסיק להפיץ את הזוהר בכלל לרגע אחד. באינטרנט, בכל מקום שאתה יכול, בנשים, בגברים, בילדים, בילדות, בכל מקום שאתה יכול. מה הדבר אני מפיץ? כבר 7 שנים, 8 שנים. מעולים ולא מפיץ. אפילו לא הקצה של הקצה. שמה שירד בי נתן. בתוך הזוהר חסך אותי כל עמוץ מהתבן בזוהר. צריך לדבר בשפה שלהם. אמרתי, אני לא מוצא. רוצה להישאר פה. אני רוצה להישאר איתכם. ואז ששת הזקנים האחרים קמו על רגליהם ואמרו לא, אתה נשאר איתנו. אנחנו ממשיכים לעבוד ואתה תמשיך לעבוד גם. זו דרך המיוחדת שלך. אמרתי להם, אבל הדרך שלי לא הדרך שלך. אתם רואים שאני הולך דרך ארץ. אמרו לי, כל דרך לבורא עולם היא הדרך הנכונה. השירה זקנים אמרו ש... אני עושה עבודה גדולה להפצת הזוהר הקדוש. וצריך להמשיך ולהסביר לה. זוהר, רק את הזוהר. לא להתעסק עם שום דבר אחר חוץ מהזוהר. לא להתעסק עם כלום. אמרתי להם, לא, זה לא תפקיד שלי. אני כבר עשיתי, אני 10 שנים מודף אחרי אנשים, הקמתי קבוצות, עזרתי בתשובה אנשים. אנשים שלידו שמע ישראל, אומרים שמע ישראל היום, מתיקים נרות, שומרים נידה. כשקשור צריך לבצע. זה לא תפקיד שלי כבר. אמר לי, מי אמר לך שזה לא תפקיד שלך? תפקיד שלך, אתה צריך להמשיך לעשות את זה. אמרתי, אין בעיה, אני לא רוצה. אני רוצה להישאר פה איתכם. אני לא רוצה יותר ללכת לאף מקום. אתם שמחים, אתם טוב לכם פה. אני רוצה להישאר איתכם. אורי, אתה לא יכול להישאר איתנו פה. ויש לך הרבה עבודה, הרבה מאוד עבודה. אמרתי להם, אבל אני חולה, אתם רואים איך אני נראה. תראו את הגוף שלי, הוא לא מתפקד. אמרו לי, הוא יתפקד, אל תדאג. הגוף הזה יהיה חזק. הגוף הזה ימשיך לתפקד עוד כמה זמן. כרגע הוא צריך מנוחה, אתה... מה שעשית לגוף שלך, אף בן אדם לא עזר. אתה שברת אותו, אתה לא נתת לו מנוחה דקה אחת. השישה זקנים קמו ואמרו, הוא ימשיך להיות השליח שלנו. אחד מתוך השבעה זקנים אמר, לא, אני רוצה שהוא ימשיך להיות שליח שלי. אמר לי, אני אעזור לך, אל תדאג, אתה לא לבד, אתה לא תהיה לבד לעולם. אני מאחוריך תמיד, אני לא אעזוב אותך לעולם, אתה תמיד תהיה מוגן. אתה תהיה מוגן, אבל מלא ייסורים. הייסורים שיבואו עליך הם ייסורים שלי. אתה תיקח חלק מהם, וחלק צדיקים אחרים לוקחים. היה שם דיבור שאני לא הבנתי, בארמית, לא הבנתי אותו. אבל העיקר שלו היה שאני אחזור בחזרה.
בזמן הזה נכתבה תעודת פטירה. זו תעודת פטירה עליי. תעודת פטירה כתוב, נפטר. נט. ואז הייתי צריך לצאת דרך המנהר הזה עוד פעם. אמרתי, אני לא רוצה לצאת, זה כואב. המנהרות כואבות. המנהרות של המוות כואבות מאוד מאוד. העצים שישבו שם זה עצי תאנה. ישבו עליהם בעצי תאנה עצובים. אמרתי, אבל אם זה גן עדן, אז למה אתם עצובים? אמרו לי, גן עדן, אנחנו עצובים כי אנחנו כולנו בהמתנה לעולם הבא. אין אף אחד שהגיע לעולם הבא עדיין, אין עולם הבא. העולם הבא זה רק שכל עם ישראל יחזור בתשובה. העולם הבא זה רק שכל עם ישראל יחיה את התורה. ואז נכנסתי למנהרה הקטנה הזאת, בקושי נשמה. עברתי את המנהרה וקושי גדול עברתי למנהרה. לא רציתי ללכת. ברכיתי, חננתי, אמרתי, אני לא רוצה ללכת, תשאירו אותי איתכם, תשאירו אותי איתכם בבקשה. אמרו לי, איש לך. יש 13 מילות הרחמים. יש 13 מילות הרחמים, הם 13 מידות שירותות. ומשתלות מהזקן העליון. על כן עליך להיות אחד. תחזור לשם ותהיה אחד מהם ותעשה הרבה רחמים וחסד, הרבה צדקה, תעזור. תלמד שמע ישראל. תלמד את כל עשרת הדיברות. כל מי שלא יודע, תלמד אותם. אבל בעיקר, בעיקר שילמדו זוהר. זוהר הקדוש. לא יעזרו את הזוהר לדקה. תן להם שיעזרו. דקה, שיעזבו את זה שלנו, שתי דקות, שלוש דקות, אבל שיעזבו בזאת. הדקה הזאת, הוא אומר, יכולה להביא את העולם לשיפור מהסדרה האחרונה. לכן, דקה המיוחדת הזאת, שקיימת, נתת אותה בכל הכוח. אז נבוא גאולה שלנו. שהמשפחה ראתה שאני מת, הרופא קבע שאני מת, והנה אני חי, אני לא מת. שלוש דקות שמה זה ארון זמן, שלוש דקות שמה זה זמן
בלתי מוגבל. והתעוררתי לחיים. אמרו לי זה נס בשפוי, אמרתי להם זה לא נס בשפוי, זה נס. וכשחזרתי החלטתי שאני מחכה כמו שהוא אמר לי. הם איתי כל הזמן, אני רואה אותם כל הזמן. כל הזמן אני רואה אותם. כמו שהוא אמר לי, תרפא את הגוף שלך. לאט לאט, תרפא את הגוף שלך, תצא לרפא את הגוף שלך, תהיה בריא, תוכל לחזור למה שעשית. אז זה מה שאני עושה. אנחנו, הדור הכבדת המשיכה, אנחנו צריכים למשוך את האור הזה, האור הגדול הזה, שהוא רק אור של נשמות הגבוהות, נשמות המדריכות, הנשמות שבאו לעולם הזה, כל רעיה נאמנת והבאה נאמן. אמר לו, לא משמע ברוחי, אתה לא באת לתקן את הדור שלך, אתה באת לתקן את הדור האחרון. כשיגיעו כל הנשמות וכל הגופים בעת ההיא ויתחברו, אז תוכל לחבר, כמו שמשה רבנו חיבר את הנשמות והגופים של יוצאי מצרים. כך אתה, רבי שמעון בר יוחאי, תחבר את הנשמות והגופים של הדור האחרון. הדור האחרון יצטרך לך. החיבור של ספר הזה. אלה הספרים האלה התעסקו בהם, ובעקבותם תתעורך רוח הנשה ועם ישראל. נשים, גברים, ילדים ותח. כולם התעוררו לאור הזוהר הקדוש, לחבר אותם באחדות מושלמת. כי האחדות הזאת היא אחדות רק של עם ישראל. אין אף עם ולשון שיכולים להתמודד עם שמות הקודש, שמות ההוויה הקודמי, כמו שעם ישראל יכול לחבר אותם. אסן רבותיי, שמברך אתם, ניתן לנו ולכם כוח ועומד וחוזק ולהתחזק. דבק לגבו של משה רבנו, תורה לגושה. Oh,
Mm-hmm.